היי, שלום לכולם. היום אני רוצה לדבר איתכם על האזור הזה של כף היד, על המטקרפלית החמישית. בעיקרון, על פי מאסטר דונג, האזור הזה משוייך אל הכליות. יש כאן מבחינת TCM את small intestine 3, נקודת הפתיחה של הדו-מאי, וניתן להסיק מכך שהאזור הזה מטפל ב-GV באזור הגב תחתון, ועל פי מאסטר דונג זה האזור שאנחנו נתייחס אליו אל הכליות. יש כאן שתי נקודות חשובות שהן פרוקסימליות ל-small intestine 3. אנחנו יודעים שאת small intestine 3 אנחנו מוצאים במטקרפלית החמישית, בחלק הדיסטלי שלה, קרוב אל העצם פה, למפרק הזה, של יחד עם הפלנג הראשון. הנקודות שאני אדבר עליהן הן 22.08 ו-22.09, שהן נמצאות פרוקסימלית ל-small intestine 3. אז הנקודה הראשונה נקראת one shun R. זאת נקודה שנמצאת כאחת וחצי צון מהמפרק של פרק כף היד. אחת וחצי צון. אז אנחנו הולכים לאזור של פרק כף היד והולכים קצת דיסטלית. עוברים בעצם את small intestine 4 ודוקרים. דוקרים, הדיקור הוא מתחת לעצם. הנקודה השנייה היא צון דיסטלית ל-one shun R. גם הנקודה הזו היא פרוקסימלית ל-small intestine 3. אוקיי? עכשיו, האינדיקציות כאן הן מאוד רחבות ובעיקר קשורות לנושא של הכליות. למצבים שונים שקשורים לקידני צ'י דפישנסי, קידני יאנג דפישנסי, כל מה שקשור לכאבי גב תחתון, בעיות של נפריטיס, אפילו מה שקשור לכאבי ראש, גם מבחינת הדמיה, אז אם אנחנו נחשוב שהאצבעות הן אזור שקשור לראש, אז האזור הזה יהיה אזור שקשור לגב תחתון. ניתן להשתמש בהם גם למצבים שקשורים בבעיות של עצמות, כאבים בעצמות, סייאטיקה, וטיניטוס, בעיות של שמיעה, אם זה מבחינת עצמות, אז ספונדילוזיס, שינויים מבניים של עמוד השדרה. שילובים שונים של 22.08 ו-09, אפשר לחשוב לסייאטיקה, לשלב את זה עם בלאדר 65. לכאבי ראש אפשר גם לחשוב על הליבר, ליבר מרידיאן, אז לעשות את זה בקורס עם ליבר 2 וליבר 3. אם רוצים לעבוד על הקידני, אז גם כן אפשר לשלב את זה עם אזור של קידני 7, קידני 3. אני הרבה פעמים בנשים שהן בהיריון משתמשת בנקודות הללו, one shun E ו-one shun R, לחזק את הגב התחתון לנשים עם כאבי גב תחתון שהן בהיריון. אז השילוב הזה תמיד בראש שלי, היות והעומס על הבטן הוא גדול ואז הוא יוצר כאבי גב תחתון, הקידני נחלש, אז בהחלט אחד השילובים שאני מתייחסת אליהם זה 22.08 ו-09. הדיקור הוא דיקור של עד בערך צון, חצי צון עד צון בעומק, 90 מעלות, והוא מתחת לעצם, כאשר הגישה באה ואומרת שככל שאנחנו נתקרב לעצם, אנחנו מחזקים את האלמנט של הכליות, כיוון שהעצמות מקושרות אל הכליות.
אז זהו, one shun e ו-one shun r. יש כאלה שדוקרים שלוש נקודות, מוסיפים אליהם את small intestine 3. אז תתרשמו מזה, one shun e, one shun r.